שלום חברים, מכרים ועם ישראל. שמי בועז קוקיה. הכרתי תנועת אם תרצו לפני כמה שנים, כשנחשפתי לעמדות שלהם ולפעילות שלהם החשובה. ראיתי תנועה עם חיבור לעשייה והגברת הציונות אצל עם ישראל ואזרחי ישראל, כולל המיעוטים. מאז אני עוקב ותורם. כשרון נפל בפיגוע בערד לפני 3 שנים, תאי הסטודנטים שמו בקמפוסים השונים שולחן זיכרון לזכרו של רון, והתעמתו עם סטודנטים פוסט ציוניים, ערבים בעיקר, שבאו להפיל את השולחנות ושמרו עליהם. מאז המחווה הזאת של אם תרצו לחיילי צה"ל ולבן שלי, והמאבק שלהם כמובן בפוסט ציונות, באקדמיה ובכלל, הביאה אותי לחזק את הקשר איתם עוד יותר, בתרומות ובפעילות משותפת, כולל גם עם פורום בוחרים בחיים של המשפחות השכולות, שהצטרפתי אליו מיד אחרי נפילתו של רון. בקיצור, זו אחלה תנועה ערכית ופעילה, אשר מסתמכת רק על תרומות אישיות, בניגוד לתנועות השמאל, והשמאל הקיצוני בעיקר שמסתמך על מימון של ממשלות זרות. בהצלחה רבה לתנועה בגיוס הכספים, אנא פיתחו את הלב ואת הארנק לטובתם, שזה לטובתנו. תודה.